טוב, צהריים טובים. מה שאני רוצה לעשות איתכם היום, בחלק הראשון של השיעור, נראה כמה זה יימשך, אני רוצה להשלים נקודה אחרונה בנושא של תמחיר תקן. אם אתם זוכרים, דיברנו על הסטיות, כשדיברנו על תמחיר תקן, אמרנו שעלות המוצר מורכבת משלושה גורמים. יש לנו חומרי גלם, עבודה ישירה ועלויות עקיפות. כאשר אמרנו שבמערכת תמחיר התקן אנחנו קובעים תקני כמויות ותקני עלויות ליחידת כמות, זאת אומרת אנחנו נקבע מכמה חומרי גלם מורכבת כל יחידה, מה העלות ליחידה, מכמה שעות עבודה מורכבת יחידה, מה העלות לשעת עבודה, ולגבי עלויות העקיפות, דיברנו בנפרד על כל נושא של תעריף העמסה והמיון בין עלויות עקיפות ובין עלויות משתנות ועלויות קבועות. אני רוצה רגע לחזור לשני הגורמים הישירים, חומרי גלם ועבודה. עד עכשיו דיברנו, כשדיברנו על ניתוח הסטיות בשני המרכיבים הללו, בשתי העלויות הללו, דיברנו על כך שיש לנו רק תשומה אחת, כלומר רק סוג אחד של חומר גלם, או רק סוג אחד של עובדים, ועל סמך הביצועים ניתחנו את הסטיות. אבל כמו שאתם בטח יודעים, לא תמיד, בדיוק, לא תמיד מוצר מורכב רק מסוג אחד של חומר גלם, או מסוג אחד של עובדים, סוג אחד של עבודה. כלומר, הרבה פעמים יש לנו מספר תשומות שמרכיבות את הייצור. אז כאשר אנחנו מיישמים מערכת תמחיר תקן, ויש לנו יותר מאשר תשומה אחת ישירה, אז אנחנו קובעים גם את התקנים לתשומות, לכמויות של התשומות וליחס ביניהן. כן? זאת אומרת, נניח שיש לי שני סוגי חומרי גלם, אז אני בא ואני אומר, המוצר צריך לכלול X קילוגרם מחומר גלם א', Y קילוגרם מחומר גלם ב', ולפעמים אנחנו גם קובעים מה היחס. זאת אומרת, אני בא ואני אומר, על כל קילוגרם מחומר א', יהיו לי שני קילוגרם מחומר ב'. זאת אומרת, יש לנו הרבה פעמים יחס גם, לא רק שאנחנו קובעים את כמות התקן לכל תשומה, אלא גם את היחס בין הכמויות. עכשיו, כאשר אנחנו באים לנתח את סטיית הכמות, הרבה פעמים הסטייה הזו נוצרת כתוצאה משינוי בין התמהיל, בין היחס בפועל ובין היחס המתוכנן. כן? זאת אומרת, לא רק כתוצאה מחריגה בכמות, זאת אומרת, דיברנו על כך שיש לנו במקום להשתמש ב-X קילוגרם, השתמשנו ב-Y קילוגרם, ואז כתוצאה מכך נוצרה לנו סטיית כמות. אז אם אנחנו רוצים להיכנס יותר לעומק לתוך סטיית הכמות, כלומר, אנחנו רוצים לנתח את סטיית הכמות, לפרק אותה ליותר מאשר רק ההשפעה של הכמות בלבד, אנחנו גם באים ובוחנים את ההשפעה של היחסים בפועל בין התשומות השונות, לעומת יחסים המתוכננים. לניתוח הזה אנחנו קוראים בשם ניתוח סטיות הרכב. הרכב. ניתוח סטיות הרכב מתבצע כאשר יש לנו יותר מאשר תשומה אחת ישירה בתהליך הייצור. כלומר, תשומה אחת ישירה בתהליך הייצור, כלומר, יותר מאשר סוג אחד של חומר גלם, או יותר מאשר סוג אחד של עובדים, וכאשר בתמחיר התקן אנו קובעים, אני חוזר, וכאשר במערכת תמחיר התקן אנו קובעים יחס תקני לשימוש בתשומות. זאת אומרת,
נניח שאני, יש לי שלושה סוגי חומרי גלם, אני אומר, היחס יהיה שליש, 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 זה היחס התקני. או יש לי שני סוגי עובדים, היחס יהיה 50, 50, או 75, 25. כן, בדיוק. מבחינת... כן, כן. זאת אומרת, אם את באה ואת אומרת, אני לא בהכרח יודעת מה יהיה היחס, אני אשתמש, אז הניתוח סטיות הרכב לא רלוונטי. אבל אם את באה ואת מראש קבעת את היחס, אז את יכולה להשתמש בניתוח סטיות הרכב. עכשיו, כאשר תנאים אלו מתקיימים, אנו מחשבים את ההשפעה. אני חוזר, כאשר תנאים אלו מתקיימים, נוכל לחשב, או אנו מחשבים, או נוכל לחשב, זה אותו דבר, את ההשפעה של הפער בין היחסים בפועל ובין היחסים התקניים על סטיית הכמות. כן? זאת אומרת, אם למשל תכננו שהיחס יהיה, סתם דוגמה, שלושה חומרי גלם, שליש, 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 בפועל היחס הוא 50%, 25%, 25%. אז החריגה הזו היא השפיעה על כך שתהיה לנו סטיית כמות. אז אנחנו בודקים את ההשפעה. עכשיו, יש לנו שתי סטיות הרכב. עכשיו שוב, אני מזכיר ואני חוזר ואני אומר את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, למרות שזה לכאורה נשמע טריוויאלי, זה אך ורק לגבי סטיית הכמות. זה לא קשור לא לסטיית המחיר, לא לסטיית התעריף, זה אך ורק לגבי סטיית הכמות בחומרים וסטיית היעילות בעבודה הישירה. אז יש לנו למעשה שתי סטיות הרכב. סטייה אחת שנקראת סטיית תמהיל, באנגלית מיקס, שהיא סטייה הבוחנת את ההשפעה של השינוי בין תמהיל הייצור המתוכנן, הייצור המתוכנן לתמהיל בפועל על סטיית הכמות. שוב, דיברנו, הסיבה שהיחסים לא היו בהתאם לתכנון, והסטייה השנייה נקראת סטיית תשואה, סטיית תשואה, באנגלית yield, Y-I-E-L-D, yield, שהיא בוחנת את ההשפעה של סך כמות התשומות שהשתמשנו בהן לעומת התשומות, שוב אני חוזר, סך כמות התשומות שהשתמשנו בהן לעומת סך הכמות המתוכננת, וזאת בהתבסס על מחיר תקני ממוצע ליחידת תשומה. תכף אנחנו גם נראה את זה באמצעות דוגמה ובצורה ברורה יותר. אבל בעיקרון, סטיית התשואה באה ואומרת, נניח שאני בסך הכל הייתי צריך להשתמש ב-100 קילוגרם, מכל החומרי גלם שהייתי משתמש בהם. בפועל השתמשתי ב-120. גם אם אולי היחס היה נשמר כמו שתכננתי, אבל עצם החריגה הזו, עצם העובדה שהשתמשתי ביותר כמות ממה שתכננתי, אף היא השפיעה לי על סטיית הכמות. לכן, שתי הסטיות הללו, סטיית התמהיל וסטיית התשואה, מסייעים לנו או מסבירים לנו את סטיית הכמות. כדי לראות איך אנחנו מחשבים את הסטיות, איך אנחנו מיישמים, בואו נסתכל על איזושהי דוגמה שאומרת את הדבר הבא.
יש מפעל שמייצר קטשופ. עכשיו, תקן הייצור ליחידה הוא התקן הבא. תקן ייצור לחבית קטשופ הוא התקן הבא. יש לנו שני סוגי עגבניות. עגבניות רגילות, כשהתקן הוא 12 קילוגרם בעלות של 8 שח לקילוגרם, ועגבניות שרי, כשהתקן הוא 4 קילוגרם בעלות תקנית של 9 שח לקילוגרם. כן? זאת אומרת, כל חבית קטשופ שאנחנו אמורים לייצר לפי התקן, תכיל 16 קילוגרם עגבניות, כאשר היחס יהיה 3/4 עגבניות רגילות, 1/4 עגבניות שרי. אלה נתוני התקן, אלה אנחנו גם קבענו את התקן לכל סוג תשומה, וגם קבענו את היחס בין התשומות השונות. אז בעצם אם היו אומרים כמה מכל עגבניה היא מתחמשת בעצור, אז לא הייתי יכולה לעשות? לא, ברור. אם לא היית מקבלת את התקן של היחס ביניהם, את תקן התמיל, לא יכולת להשתמש בזה. עכשיו אומרים לנו את הדבר הבא. בפועל, יוצרו 4,000 חביות, כאשר השימוש בחומרים בפועל היה השימוש הבא. עגבניות רגילות בסופו של דבר צרכו סך הכל בייצור 52,000 קילוגרם, כאשר העלות לקילוגרם הייתה 8.2 ש"ח. עגבניות שרי צרכו 13,000 קילוגרם, כשהעלות לקילוגרם הייתה 9.7 ש"ח. מה שאנחנו נדרשים, קודם כל לחשב את הסטייה הכוללת בחומרי גלם, לאחר מכן לחלק את הסטייה לסטיית כמות וסטיית מחיר. אני תכף אעבור על כל שלב בזה, אתם לא צריכים לכתוב, אני רק מסביר. אני אומר, אנחנו קודם כל נחשב את הסטייה הכוללת בחומרי הגלם, לאחר מכן נחלק בין סטיית כמות וסטיית מחיר, ולאחר מכן את סטיית הכמות, ואנחנו את זה נלמד, נראה איך אנחנו מחלקים לשתי סטיות ההרכב, לסטיית תמהיל ולסטיית תשואה. נתחיל קודם כל בסטייה הכוללת. סטייה כוללת. כן, כן. אמרתי, כשיש לנו יותר מאשר תשומה אחת, אז למעשה הסטייה מורכבת מסך הסטיות בכל התשומות. אז קודם כל אנחנו באים ואומרים ככה, עלות תקנית לייצור, אילו היינו מייצרים בהתאם לתקן, אז יש לנו 4,000 חביות כפול 12 כפול 8 ועוד 4 כפול 9. זאת אומרת שסך הכל העלות התקנית לייצור הייתה אמורה להיות 528,000. אילו היינו מייצרים את אותן 4,000 חביות בהתאם לתקן, שוב, אתם יכולים, זה כמו שעשינו בדוגמאות הקודמות, עבודה וחומרים, אז אותו דבר, זה אחד עבודה, אחד חומרים, לא משנה. נכפיל בכל הכמויות שאנחנו אמורים להשתמש בהם. אז זה אומר שלפי התקן, 12 קילוגרם כפול 8 עגבניות רגילות, 4 קילוגרם כפול 9 עגבניות שרי, זאת אומרת, סך הכל עלות הייצור הייתה אמורה להיות 528,000. עלות בפועל הייתה 52,000 כפול 8.2 ועוד 13,000 כפול 9.7. סך הכל 552,500. כלומר, יש לנו כאן סטייה כוללת בחומרי הגלם, היא סטייה שלילית של 24,500. עכשיו, כמו שאמרנו בעבר, הסטייה הזו מורכבת מסטיית כמות וסטיית מחיר. עכשיו, אם נרצה לחשב
את סטיית הכמות, ויש לנו פה יותר מאשר תשומה אחת, נחשב את סטיית הכמות לכל תשומה ונחבר אותן. אם נרצה לחשב את סטיית המחיר, גם כאן נחשב את סטיות המחיר לכל תשומה ונחבר אותן. אז נתחיל עם סטיית הכמות. לגבי עגבניות רגילות, יש לנו, הכמות התקנית הייתה אמורה להיות 4,000 כפול 12, הכמות בפועל 52,000, מחיר התקן הוא 8, סך הכל סטיית הכמות של העגבניות הרגילות היא מינוס 32,000. סליחה? לא, אתה אומר, אני בוחן את ההפרש. קודם כל, את הסטייה אתה מודד במונחי כסף. עכשיו, אתה בא ואתה אומר, אני בוחן את ההפרש בכמויות, בהנחה שהמחיר היה נשאר כפי שתכננתי. בסדר? ואילו, לגבי עגבניות שרי, באותו אופן, יש לנו 4,000 כפול 4, פחות 13,000, כל זה כפול 9, תן לנו 27,000, סטייה חיובית. כי תשימו לב, השתמשנו בפועל בכמות נמוכה יותר מהמתוכנן. זאת אומרת, אם אתם יכולים, אם תסתכלו פה, העדפנו יותר את המרכיב הזול יותר, את העגבניות הרגילות, על פני המרכיב היקר, עגבניות השרי. מה? לא, תכף, כשננתח את הסטייה, נתייחס ליחס. בסדר? צודקת. כך שסך סטיית הכמות היא מינוס 5,000. כן? זאת אומרת, העובדה שלא השתמשנו בכמות התקנית, הביאה לנו סטייה, גרמה לנו לסטייה שלילית של 5,000. עכשיו, אתם כבר אנחנו יכולים לחשב את סטיית המחיר. אם סך הסטייה פה היא 24,500 והכמות היא 5,000, אז כמובן סטיית המחיר זהו המספר המשלים, אבל רק בואו נעשה את החישוב גם. סטיית מחיר, לגבי עגבניות רגילות, אז יש לנו כאן מחיר התקן לקילוגרם 8 שקלים, המחיר בפועל 8.2 כפול 13,000, יש לנו כאן סטייה שלילית של 10,400, מה? 52, כן, כן, כן. סליחה, סליחה, סליחה. צודקים. 52,000. ואילו, לגבי עגבניות שרי, יש לנו 9 פחות 9.7, הפעם כפול 13,000, נכון מאוד, שווה 9,100. סך הכל, 19,500. כלומר, יש לנו כאן שתי הסטיות הללו ביחד, נתנו לנו את הסטייה הכוללת של 24,500. עכשיו, לטובת אלה שגם נכנסו מאוחר, אני רוצה לחזור על מה בקצרה על מה שאמרנו, כן. 19,500, כן, כן. מה? זה נותן לנו את כל הסטיית כמות, כשהסטיית כמות מורכבת מכל התשומות, בדיוק. עכשיו, גם לטובת אלה שנכנסו מאוחר וגם כהמשך למה שדיברנו, אני אומר ככה, יש לנו פה סטיית כמות של מינוס 5,000. עכשיו, כאשר אנחנו קבענו את התקן, קבענו שיהיה לנו פה איזשהו יחס. כלומר, כל חבית, אנחנו נייצר אותה ב-75% עגבניות רגילות, 25% עגבניות שרי. בפועל, היחס לא היה בהתאם לתקן. אנחנו תכף גם נראה את זה בצורה של חישוב. אנחנו נראה שהיחס לא היה בהתאם לתקן. כלומר, אני בא ואני אומר, רגע, יכול להיות שהעובדה שחרגתי מהיחס שתכננתי, למרות שלכאורה, בסופו של דבר ייצרתי את אותו מוצר, אבל אותה חריגה מהיחס היא זו שהשפיעה לי על סטיית הכמות. מעבר לכך, הייתי אמור להשתמש, וזה אני מחזיר לסטיית התשואה. מעבר כך, היינו אמורים להשתמש בכמות כוללת מסוימת של עגבניות, בפועל השתמשנו בכמות שונה.
גם העובדה הזו השפיעה לנו על סטיית הכמות. זאת אומרת, העדפנו, לכאורה, יותר מהמוצר הזול, שזה העגבניות הרגילות, על חשבון המוצר היקר, שזה העגבניות השרי. הרי מה קרה כאן? סטייה שלילית בעגבניות רגילות, זאת אומרת שהשתמשנו בכמות יותר גדולה ממה שהיינו אמורים להשתמש. לעומת זאת, סטייה חיובית בעגבניות השרי, אומרת שהשתמשנו בכמות קטנה יותר על חשבון. עכשיו, מכיוון שהמוצר הוא אותו מוצר, המוצר הסופי, חומרי הגלם הם שונים, אבל המוצר הסופי הוא אותו מוצר, מתוך הנחה שלא מדובר פה במוצר לא תקין או מוצר זה, אלא מוצר שעכשיו אנחנו יכולים לשווק אותו כמוצר רגיל. המשמעות היא שהשתמשנו ביותר מגורם ייצור אחד על חשבון גורם הייצור השני. וחלק מזה, או השינוי הזה, הוא זה שהביא אותנו בין היתר לסטיית הכמות. כן. ששוב, כי אתה בא ואתה אומר, ככה אני מתכנן לייצר תחבית, 75-25, אבל יכול להיות אני לא יודע, אני לא מכיר את המוצא, ואתה אומר, יכול להיות שזה ששחטתי את העגבניות הרגילות, ובזה זה, בסופו של דבר, הביא לי את אותה רמה שתכננתי, כן? לא, אני לא נכנס פה לנושא בדיקת האיכות. בדיוק, בדיוק, בדיוק. עכשיו, יכול להיות שיבוא מישהו, יגיד לך, תשמע, זה המוצר הזה הוא טוב. זה שבכל יחידה אני אמור להשתמש ביחס הזה, בסופו של דבר, מה שיצא ועבר את כל בדיקות האיכות, זה מוצר טוב. כן. מה? לא, בטח שאנחנו נשתייחס אליה. אנחנו תכף עכשיו נראה איך אנחנו מתייחסים אליה. אני אומר, עוד פעם, כשאתה תכננת וצברת עלויות במערכת תמחיר התקן, אתה צברת את העלויות לפי היחס הזה. זה שבפועל היחס היה אחר, יכול להיות שגם כמו שאתה אומר, יכול להיות שחלק מהגווניות אולי נפסלו בדרך, זאת אומרת, זה השתמשנו בהם, אבל הם כן אובדנים, לא אובדנים, זאת אומרת, שוב, בסופו של דבר, מה שיצא מתוך כל התהליך הזה זה 4,000 חביות תקינות. אז בואו, לפני שאנחנו בכלל נחשב, נראה איך אנחנו מחשבים את שתי סטיות ההרכב, סטיית התמהיל ואת סטיית התשואה, בואו נבנה איזשהו מסד נתונים שיעזור לנו בחישוב הסטיות. אז תבנו בבקשה את הטבלה הבאה. יש לנו תשומה, סוג התשומה, תפוקה על פי תקן, אחוז, תפוקה בפועל, אחוז, ותפוקה בפועל על פי תמהיל תקני. תכף אני אסביר מה כל אחד מה... כן, אחוז. מה, זו טבלה שתעזור לנו לחשב את הסטיות. זה איזשהו מסד נתונים שיעזור לנו. מתוך זה נבין איך אנחנו חושבים את סטיית התמהיל, את סטיית התשואה ומה המשמעות גם. זאת אומרת, שוב, תזכרו, שתי הסטיות הללו, סטיית התמהיל וסטיית התשואה, צריכות להוביל אותנו לסטיית הכמות למינוס 5,000. הן מסבירות לנו רק את סטיית הכמות. אז יש לנו, כמו שאמרנו, שני סוגים של תשומות, או שתי תשומות, עגבניות רגילות ועגבניות שרי. כאשר, על פי התקן, היינו אמורים להשתמש כאן ב-4,000 כפול 12. סך הכל ב-48,000 קילוגרם, כאן ב-4,000 כפול 4 ב-16,000 קילוגרם. סך הכל 64,000. כאשר היחס היה אמור להיות 75% מול 25%. סליחה?
אם עושים את היחס, 48 מתוך 64, 16 מתוך 64. בסדר? עכשיו, מה היה לנו בפועל? בפועל השתמשנו כאן ב-52,000, כאן ב-13,000, סך הכל 65,000, והיחס 80%, 20%. כלומר, מה שקרה לנו כאן בפועל, קרו לנו שני דברים. אחד, זה שסך הכמות הייתה גבוהה מסך הכמות התקנית. שתיים, שהיחס במקום להיות 75-25 הפך להיות 80-20. כלומר, שני הגורמים הללו ביחד השפיעו על סטיית הכמות. כלומר, אחד, העובדה שהיחס לא זהה לתקן. שתיים, שסך הכמות לא זהה לתקן. עכשיו, הטור האחרון הוא איזשהו טור שהוא מייצג איזשהו מצב היפותטי, שהוא בא ואומר ככה, אילו מלכתחילה היינו יודעים שנזקק ל-65,000 קילוגרם בסך הכל, והיינו מחלקים אותו בהתאם ליחס התקני, כלומר ל-75-25. המשמעות היא שכאן היינו צריכים להשתמש ב-48,750, 75%, ואילו כאן היינו צריכים להשתמש ב-16, בדיוק, 250. עכשיו, מה? כן, אני אומר, אילו מלכתחילה היו אומרים לך שתייצרי ב-65,000 קילוגרם, כן? אבל היית אומרת, אני שומרת על אותו יחס שתכננתי מלכתחילה. אז כמה, בכמה הייתי צריכה להשתמש בזה? ב-75% מזה? 25%. עכשיו, סטיית התמהיל, חוזר, סטיית התמהיל מודדת את ההשפעה של החריגה. חוזר, סטיית התמהיל מודדת את ההשפעה של החריגה בין תמהיל הייצור בפועל ובין התמהיל התקני ללא מתן ביטוי לשינוי בכמות. ללא מתן ביטוי לשינוי בסך הכמות. כלומר, היא באה ואומרת את הדבר הבא. נניח שמראש היינו יודעים שנצטרך 65,000 קילוגרם. איך השינוי בין יחס של 75-25 לפי התקן ליחס של 80-20 בפועל היה משפיע על סטיית הכמות? לכן אנחנו מחשבים את סטיית התמהיל באופן הבא. סטיית תמהיל תפוקה בפועל על פי תמהיל תקני פחות תפוקה בפועל, כל זה כפול מחיר תקן. כלומר, אני משווה בין הטור הזה לטור הזה. כלומר, אני בא ואני אומר, אני מנטרל פה את העובדה שלפי התקן הייתי צריך להשתמש בכמות קטנה יותר. אני אומר, רק העובדה שהיחס פה במקום להיות 75-25 הפך ל-80-20, איך זה השפיע? מה? אני מתייחס לתקן רק לצורך היחסים בין המרכיבים, לא לצורך הכמות הכוללת. כן? זאת אומרת, אם אני יודע שלפי התקן היחס צריך להיות 75-25, אז אני אומר, אני אקח את ה-65,000 האלה, ואני... כן, כן, בדיוק, בדיוק. כלומר, התקן פה הוא רק, התקן פה הוא רק ליחס, לא לכמות. כן, כן. אמרתי שכשאנחנו מחשבים, כשיש לנו יותר מאשר תשומה אחת, אז הסטייה היא מורכבת מסך הסטיות של כל תשומה ותשומה. אז אם אנחנו נחשב,
בדיוק. כפול מחיר התקן, כי שוב, כי זה הכל מסביר את סטיית הכמות. לכן, ברגע שזה מסביר את סטיית הכמות, אז אתה עדיין משתמש במחיר התקן. אז יש לנו עגבניות רגילות, סך הכל 48,750 פחות 52,000, כל זה כפול 8, זה שווה 26,000 מינוס, ואילו עגבניות שרי, יש לנו 16,250 פחות 13, כל זה כפול 9, שווה 29,250, כלומר סטיית התמיל היא דווקא סטייה חיובית, כן? כלומר, העובדה שהעדפנו להשתמש ביותר מאשר גורם הייצור הזול על חשבון היקר, זאת אומרת, צמצמנו את החלק של היקר מ-25% ל-20%, לעומת זאת הגדלנו את החלק של הזול מ-75% ל-80%, יצרה לנו סטייה חיובית. ואילו סטיית התשואה, סטיית התשואה באה ובוחנת בדיוק את ההשפעה של השינוי בכמות, כלומר, במקום להשתמש ב-64,000, השתמשנו ב-65,000. איך השינוי הזה, איך הגודל הזה, השפיע על הסטייה. עכשיו, כמו שאתם רואים, אם כאן יש לנו סטייה חיובית, וסך הכל סטיית הכמות היא סטייה שלילית, אז אנחנו יכולים לחשב את סטיית התשואה גם כפלאג נאמבר, ולדעת שמדובר פה במספר שלילי. עכשיו, מעבר לכך, כאשר סך הכמות בפועל, וזה תכתבו, כאשר סך הכמות בפועל גבוהה מסך הכמות המתוכננת, סטיית התשואה תהיה שלילית. כן. כן, אתה תכף תראה מתוך הדרך החישוב. זה כלל. סטיית התשואה תהיה שלילית. לעומת זאת, כאשר סך הכמות בפועל נמוכה מסך הכמות המתוכננת, סטיית התשואה, כאשר סך הכמות בפועל נמוכה מסך הכמות המתוכננת, סטיית התשואה תהיה חיובית. למעשה, סטיית התשואה מחושבת באופן הבא. יילד. ניקח את הטור של תפוקה על פי תקן. נפחית ממנו את הטור של תפוקה בפועל על פי תמהיל תקני. כלומר, נניח שהיחסים עדיין היו נשמרים בהתאם לתכנון וכל מה שהיה משתנה זה רק הגוד, רק סך הכמות, לכן אנחנו לוקחים את זה ומפחיתים ממנו את הטור האחרון, מכפילים במחיר תקן. ואז אם נחשב סטיית תשואה, יש לנו עגבניות רגילות 48,000 פחות 48,750 כפול 8, תן לנו מינוס 6,000, ועגבניות שרי, יש לנו 16,000 פחות 16,250 כפול 9 שווה 2,250 במינוס, סך הכל 8,250, ואז ניקח מינוס 8,250 ועוד 3,250, בדיוק נקבל את סטיית הכמות שהיא מינוס 5,000.
זה אומר שהעובדה שסך הכמות שהשתמשת בה הייתה יותר גבוהה מסך הכמות שתכננת, גרמה לך לסטייה שלילית, לעלות גבוהה יותר של 8,250. עכשיו, בהמשך לשאלה שלך, ששאלת אם זה תמיד ככה, שאם זה יותר... לא, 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 בכלל לא. אבל כששאלת, שאלת אם סך הכמות גדולה, תמיד, אז תמיד סטיית התשואה תהיה שלילית, ואם סך הכמות נמוכה תהיה חיובית. אז בואו נבחן את סטיית התשואה באופן נוסף. כן? נניח שניקח, וזה גם מה שאמרתי בתחילת השיעור, כשהסברתי על סטיית התשואה, לכל מי שלא היה כאן, שאנחנו משתמשים במחיר ממוצע משוקלל. במחיר ממוצע ליחידת תשומה. הרי מה אנחנו באים ואומרים? נניח שניקח קילו עגבניות, באופן מדגמי, לפי התקן, כן? אילו ניקח קילו עגבניות תקני. מה יהיה המחיר לקילו עגבניות, מחיר התקן לקילו עגבניות? אז אני אומר, נכתוב את זה פה למטה, אומר, עלות ממוצעת, שנייה, לקילוגרם עגבניות. כן, אני אומר, בואו ניקח עכשיו באופן מקרי, באופן מדגמי, קילוגרם עגבניות, כן? שמשמש אותנו כחומר גלם לייצור. מה תהיה העלות שלו? אז אנחנו באים ואומרים ככה, ב-75% מהמקרים, העלות שלו תהיה 8. עלות תקנית. אני רוצה להסביר את סטיית התשואה עכשיו. שוב, לטובה, נעשה פה סדר רגע. אני רוצה להסביר עכשיו את מה שחישבנו כאן, את סטיית התשואה, בדרך נוספת, כדי להבהיר למה המשפט שאמרתי קודם, שכשהכמות גדולה יותר זה תמיד שלילי, וכשהכמות קטנה יותר זה תמיד חיובי. דרך אחרת לחשב בדיוק, דרך אחרת לחשב את הדבר הזה. אז אנחנו באים ואומרים, בואו ניקח עלות תקנית לקילוגרם עגבניות. הרי כל חבית כזאת אמורה להכיל 12 קילוגרם עגבניות... מה? סליחה, זה לא לקילוגרם עגבניות, סליחה, לחבית... טעות שלי, לחבית קטשופ. עכשיו זה עושה שכל. אני אומר, הרי 75% מהחבית הזו מורכבת מעגבניות רגילות שעלות התקן שלהם היא 8 שקלים. עוד 25% מורכב מעגבניות שרי שעלות שלהם היא 9. כלומר, אם ניקח ממוצע משוקלל של עלות תקנית של חומרי הגלם, נקבל שכל קילוגרם אמור לעלות 8.25. עכשיו, לפי התקן, היינו אמורים להשתמש ב-64,000. בפועל, השתמשנו ב-65,000. כפול 8.25, נותן לנו 8,250. כן? זאת אומרת, אני מסתכל פה, אני לא מסתכל בכלל על היחס, זה שהיחס היה 80-20, 75-25. אני מסתכל על סך הכמות. אז אני אומר, סך הכמות הייתה אמורה לעלות לי בממוצע 8-25, אילו הייתי משתמש לפי התקן. השתמשתי בכמות יותר גדולה ממה שתכננתי. על כל קילוגרם כזה שילמתי לפי התקן 8-25 יותר. זה גרם לכך שהעלות תהיה, שהסטייה תהיה 8,250. לקילוגרם עגבניות שהוא בחבית קטשופ. שהוא בחבית, בכל חבית, היא מכילה 75. מה? 8,250 זו סטיית התשואה. זה העובדה שהשתמשת בסך הכל בכמות גדולה יותר ממה שתכננת. איך היא השפיעה על סטיית הכמות, כן? עובדה שבמקום להשתמש ב-64,000 קילוגרם, השתמשת ב-65,000, איך זה השפיע? גם אילו, אפילו אם היית מייצר לפי התמיל התקני. זאת אומרת... זה זה. לא, זה, לא, זה בדיוק, זה דרך נוספת, אמרתי. זה דרך אחת לחשב את סטייה, את התשואה, היא לכל מרכיב בנפרד. דרך שנייה לחשב את הסטייה, היא באופן כולל. בדיוק, היא באופן כולל. שוב, זה וזה אותו דבר, אין פה הבדל ביניהם. זה פשוט עניין של דרך חישוב. כן, בדיוק. פה את עובדת על סך הכל, פה את עובדת על כל גורם בנפרד.
עכשיו תשימו לב, כאשר, וזה חשוב שתרשמו לעצמכם, כאשר קיימות סטיות הרכב, דהיינו סטיית תמיל וסטיית תשואה, המשמעות היא, לא משנה, וזה גם יכול להיות לחיוב, גם לשלילה, המשמעות היא שתמהיל הייצור לא יעיל. למה? כי אני אומר, אני קבעתי יחס מסוים, בפועל ייצרתי ביחס אחר, הצלחתי לייצר ביחס אחר. זה לא שהצלחתי, זה לא שהייתי חייב לשמור על אותו יחס. סימן ש... תמיל לא יעיל, כן. אבל אמרת תמיל זה במינוס, ואם התפוקה לפי התקן נגיד הייתה 64, אבל בפועל היה לך 62. אז סטיית התשואה הייתה, סטיית התשואה הייתה חיובית. אמרתי, זה לא משנה, אם גם אם הוא לחיוב וגם אם הוא לשלילה. אמרת לשלילה הוא יעיל. לא, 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 אמרתי שני דברים, קודם כל אמרתי ככה, אם סך הכמות גדולה מסך הכמות התקנית, סטיית התשואה תהיה שלילית. הפוך, סטיית התשואה תהיה חיובית. אבל באופן כללי, המשפט האחרון שאמרתי, באופן כללי, אם קיימות סטיות תמהיל וסטיות תשואה, זאת אומרת, העובדה שאתה הצלחת לייצר את מה שתכננת ביחסים שונים ממה שתכננת לפי התקן, והצלחת אבל הוא בסופו של דבר לייצר את המוצר, המשמעות היא שהתמהיל לא היה יעיל. התמהיל התקני, בדיוק. לא, הוא דרך לחשב, נכון, אבל אתה אומר, אם אני מצליח לייצר את אותו מוצר סופי ביחסים אחרים, סימן שמה שקבעתי כתקן, אמנם יכול להנחות אותי, אבל הוא לא בהכרח יעיל, כי עובדה שאני צר... בסדר, יכול להיות שהוא יותר זול או יותר יקר, אבל בסופו של דבר אתה מסתכל על מה שיצרת בפועל, כן? ואז אתה אומר, אם ייצרתי בפועל, סימן שהתמהיל לא יעיל. זאת אומרת שאני יכול לייצר את אותו מוצר גם בתמהיל אחר. כן, אבל מה זה יעילות? אה? יעילות זה לא מתייחס ל... לא, אני אומר, יעילות זה לא דווקא בהכרח המחיר, אלא יעילות זה העובדה שאתה לא יכול לחרוג ממנו, כן? בסדר? שאתה לא יכול לחרוג ממנו ואז לא לקבל מוצר. כן, לא, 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 ממש ממש לא, לא ברמה הזו. לא בכיוון הזה. בואו נעשה עוד דוגמה אחת לנושא של תמחיר, שוב, של סטיות הרכב. הפעם בתחום של עבודה. הפעם נסתכל על הסטיות בעבודה. כן. שוב, אמרתי, הסטיות התמיל וסטיות התשואה, אנחנו משתמשים בהם לניתוח סטיות הכמות בעלויות הישירות, כלומר בחומרים ובעבודה. עשינו דוגמה פה לגבי חומרים. עכשיו בואו נעשה דוגמה לגבי עבודה. אומרים לנו את הדבר הבא. ישנו משרד רואי חשבון שמתקצב את שעות העבודה הצפויות בתקופה הקרובה. והוא בא ואומר, התכנון, תכנון שעות עבודה אמור להיות באופן הבא. 2,400 שעות של מנג'רים, כשעלות שעת עבודה 75 דולר לשעה, 3,600 שעות עבודה של סטאג'רים, עלות לשעת עבודה 25 דולר לשעה. כן? זאת אומרת, יש לו איזשהו עבודה, איזשהו פרויקט שהוא הולך לבצע, והוא מתקצב באופן הבא, אומר, אנחנו נשתמש ב-2,400 שעות מנג'רים, על כל שעה אנחנו דורשים 75 דולר, נשתמש ב-3,600 שעות מתמחים, 25 דולר לשעה. בסוף מה מקבלים המתמחים זה משהו אחר. אומרים לנו ככה, בפועל, הרבה פחות, בפועל,
העלויות היו העלויות הבאות. קודם כל, 2,610 שעות של מנג'רים, כשהעלות לשעה הייתה 80 דולר לשעה, ו-3,190 שעות של סטאג'רים, כשהעלות בפועל הייתה 20 דולר לשעה. לא, זה הוא קיבל. מה הסטאג'ר קיבל? הוא קיבל עוד פחות. עכשיו בכלל, העלו גם את המס, אז עוד אחוז מס, עוד אחוז וחצי מס. טוב. עכשיו, מה שאנחנו מתבקשים, שוב, לנתח את סך הסטייה, לחלק אותה לסטיית יעילות וסטיית תעריף. אני חוזר, חשב את סך הסטייה, לחלק בין סטיית יעילות לסטיית תעריף, ואת סטיית היעילות לפרק לסטיית תמהיל וסטיית תשואה. אז בואו את סטיית היעילות. שוב, כמו סטיית הכמות בעבודה, סטיית הכמות בחומרים, כך סטיית היעילות בעבודה. אז בואו נתחיל קודם כל באופן כללי. סך הסטייה בעבודה. ואני אומרים, עלות תקנית הייתה אמורה להיות 2,400 כפול 75 ועוד 3,600 כפול 25. סך הכל, נסייג את החישוב. סך הכל 270,000. עלות בפועל, יש לנו 2,610 כפול 80 ועוד 3,190 כפול 20. סך הכל 272,600. כלומר, יש לנו כאן סטייה שלילית של 2,600. עכשיו, הסטייה הזו, כמו שראינו בדוגמה הקודמת, מורכבת מסטיית יעילות ומסטיית תעריף. אז נתחיל בחישוב סטיית היעילות. אז יש לנו מנג'רים, 2,400 פחות 2,610 כפול 75, נותן לנו 15,750, ואילו סטאג'רים, 3,600. פחות 3,190 כפול 25, 10,250. סך הכל יש לנו כאן סטייה שלילית של 5,500. לעומת זאת, מכיוון שהסטייה הכוללת היא 2,600, אז סטיית המחיר היא חיובית. נסתכל על סטיית תעריף. מנג'רים. התעריף התקן היה 75 פחות 80 כפול 2,610. נותן לנו 13,050. ואילו סטאג'רים, 25 פחות 20 כפול 3,190 שווה 15,950, סך הכל 2,900.
מה שאנחנו יכולים לראות כאן, זה שלמעשה, אמנם שכר המנג'רים עלה, אבל הירידה בשכר של הסטאג'רים פיצתה על העלייה. זאת אומרת, היא יצרה לנו כאן סטייה חיובית בסופו של דבר. זאת אומרת, בגלל הכמות, בגלל שיש יותר שעות של סטאג'רים מאשר שעות של מנג'רים, אז הירידה בשכר של הסטאג'רים, או בעלות של הסטאג'רים, הביאה, פיצתה אותנו על העלייה בעלות המנג'רים. כן, שילמה פחות, פחות שכר, כן. עכשיו, בואו נסתכל עכשיו, ניקח את סטיית היעילות, את אותם מינוס 5,500, ונבחן עד כמה השינוי בתמהיל השפיע עליה, ועד כמה סך הכל התשואה השפיע על אותה סטייה. אז שוב, בואו נבנה את אותה טבלה שבנינו קודם. יש לנו סוג התשומה, תפוקה על פי תקן, אחוז, תפוקה בפועל, אחוז, ותפוקה בפועל על פי תמהיל תקני. אז יש לנו, אמרנו, מנג'רים וסטאג'רים. על פי התקן, היינו אמורים לצרוך 2,400 שעות מנג'רים, 3,600 שעות סטאג'רים, סך הכל 6,000 שעות, שהיחס היה אמור להיות 40% מול 60%. שאלות עד כאן? בפועל, אומרים לנו שסך הכל שעות המנג'רים 2,610, שעות הסטאג'רים 3,190, סך הכל 5,800 שעות. אז כבר, בדיוק, כבר יודעים שסטיית התשואה תהיה חיובית במקרה הזה. והיחס 45%, 55%. אתה צריך לחשב אותו, בהתאם לנתונים. הרי יש לך את כל הנתונים לחשב את היחס. לא, אין בעיה, אבל היחס הראשונה, גם כאן אתה יכול לחשב אותו. ברגע שנותנים לך את התקן, ואומרים לך שזה התקן ליחידת מוצר, אז בכל מוצר, הרי ההנחה שלנו שמדובר ביחידות זהות, אז בכל מוצר תשמור על אותו יחס. עכשיו, אילו, יש לנו כאן 5,800. אילו היינו יודעים שנעבוד 5,800, והיינו רוצים לשמור על התמיל התקני, על התמיל של 40-60, המשמעות הייתה שכאן 40%, 2,320, 60%, איפה זה? 3,480, כן? זאת אומרת, זו הייתה החלוקה של השעות בפועל, אילו היינו שומרים על התמהיל התקני. עכשיו, בהתאם לכך, בואו נחשב את סטיות התשואה והתמהיל. נתחיל עם סטיית תמהיל. אז שוב, אנחנו משווים בין הטור הזה ובין הטור הזה. כלומר, אנחנו לוקחים את התפוקה בפועל על פי תמהיל תקני, פחות התפוקה בפועל. יש לנו כאן, לגבי מנג'רים.
2,320 פחות 2,610 כפול 75, סך הכל 21,750, ואילו סטאג'רים, יש לנו 3,480 פחות 3,120 כפול 3,190, נכון? 190 כפול 25 שווה 7,250, סך הכל סטייה שלילית של 14,500. כלומר, העובדה שהגדלנו את משקל העובדים היקרים, שזה המנג'רים, על חשבון העובדים הזולים, הביאה אותנו לסטייה שלילית של 14,500. גרמה לנו מלכתחילה, גם אם היינו שומרים על מחירי התקן, אתה מייצרת לנו עלות נוספת של 14,500. סליחה? אני אומר, זו סטיית התמהיל. הצייה, קודם כל הצועה בדיוק, מכיוון שאנחנו יודעים שסך הכל הסטייה היא מינוס 5,500, אז אנחנו יכולים לחשב את סטיית הצועה כפלאג נאמר, אבל בואו נראה גם בצורה של חישוב. אז אנחנו יודעים קודם כל שסטיית הצועה, אמרנו, היא חיובית, אבל סטיית התמיל היא שלילית חזקה, מה שנקרא, כי היא מושכת את כל הסטייה לכיוון השלילי. אז נסתכל על סטיית הצועה, נחשב אותה בשתי דרכים. סטיית צועה, מנג'רים. יש לנו 2,400 פחות 2,320 כפול 75, נותן לנו 6,000. סטאג'רים, 3,600 פחות 3,190 כפול 25 שווה 3,000. סך הכל, סטייה היא 9,000. סטייה חיובית של 9,000. איפה? נכון, פה זה רק טעות שלי בצבא, לא בפתרון, נכון. צריך להיות פה 3,480. כן, החישוב, ה-3,000 זה נכון, רק פה בהתקתי לא נכון. דרך נוספת, בסדר? דרך נוספת לחשב את סטיית התשואה היא שוב באמצעות מחיר ממוצע משוקלל. אז אם אני מסתכל על עלות משוקללת תקנית של שעת עבודה, אז אני אומר, לפי התקן 40% מהשעה צריך להיות 75 ועוד 60% כפול 25, כן? בממוצע שעת עבודה אמורה לעלות לנו 45. כן? זאת אומרת, כל שעת עבודה מורכבת מ-40% מנג'רים, זאת אומרת שהעלות שלהם היא 75, מ-60% סטאג'רים שהעלות שלהם היא 25, כלומר עלות ממוצעת לשעת עבודה תקנית 45. לכן, סך הכל תכננו לעבוד 6,000 שעות, בפועל 5,800, כל זה כפול 45 נותן לנו 9,000. שאלות? שאלות נוספות, דברים שלא ברורים, דברים נוספים בנושא תמחיר תקן, לאור התרגול. טוב,
אז אתם יוצאים עכשיו לחופשת שבועות, קודם כל אתם נוסעים מחר לאילת, אני מבין, אז שיהיה לכם תהנו, תבלו. לשיעור הבא שיתקיים אחרי שבועות, אני מבקש שתעשו את תרגילים 5, 6 ו-7, בנושא של תמחיר תקן. התרגול יהיה יחסית קצר, הוא יהיה 3/4 שעה, ואחר כך מסביבות אחת, אנחנו נתחיל את השיעור, השיעור יהיה קצת יותר ארוך, הוא לא יהיה שיעור כפול, אבל הוא יהיה קצת יותר ארוך. אנחנו נדבר בו על תמחיר תקן, תמחיר ספיגה ותמחיר תרומה, לכן אני מבקש שתביאו גם את התרגילים בנושא הזה. תמחיר ספיגה ותמחיר תרומה, זה הפרק הבא בזה, בחוברת. כן, זה הסוף של תמחיר תקן, זה הנושא האחרון בתמחיר תקן. זהו, שיהיה לכם חג שבועות שמח.